הארמית גם תרמה לגיוון, ונתת דוגמה אחת עם השלוש ותלת, וגם המתומן, אבל יש עוד דוגמאות שהארמית תרמה לגיוון בשפה העברית. כן, יש לנו את המילים שחדרו לעברית, כמו למשל המילה עתיר. עתיר, שזה עשיר בארמית. עתיר זכויות אומרים, כן? הוא עתיר זכויות. עתיר נכסים. עתיר, עתיר נכון. בקלוריות. أو, ווא, עתיר בקלוריות. או, עתיר בקלוריות. כן. אז יש לנו את הצורה הזאת, אמרנו את המילה מספר תלת. תלת מימד, תלת אופן, מה שמעניין שמילה ששאלנו אותה היא לא משמשת באופן חופשי בעברית. לצידה יש את המילה בעברית ואז נותנים לה שימושים מיוחדים. צירופים, כמו שאמרת, תלת אופן, תלת מימד. אז זה צורות כאלה, עתיר בנכסים, כמו שאמרת, עתיר בזכויות, לא באופן חופשי משתמשים במילה. כלומר, היא בעצם... לא מחליפה תמיד את המילה העברית במצבים מסוימים, עדיין הרי משתמשים בשלוש, ועדיין אבל, משתמשים אבל בעשיר. ש... אבל למשל מטומן, לצורה הנדסית, אין לנו משומן, כי אולי תפוס משמן, משומן. Mm -hmm. אז זה שיעור מטומן, תראה עשר. מאוד מעניין, המספר תראה עשר. <laughs> הכנתי על זה סרטון טיקטוק, על תראה עשר. <laughs> כן, אבל תמשיך, כן. סתם <laughs> אני מתלהם. תמשיך. <laughs> <laughs> זה בדרך כלל הולך עם ביצים, עשר ביצים. <laughs> או תראה עשר בתנ״ך, כן. במקרא תראה עשר זה... או תראה עשר <laughs> כת... מכשפות. אתה מכיר את השיר של המכשפות? תרסר מכשפות סגולות. רק אני? רק אני מכיר את השיר של המכשפות? הנה, מכירים, מוזמנים לי שכן. תגידו שכן, מה, אני מרגיש פה לבד פתאום? כן. אז תרסר מה? אז באמת במקרא תרעשר זה שתי מילים, זה שני מסר, ובגלגולים שונים של סין וסמך, בהתחברות של מילים, קיבלנו תרסר. ועין נשלה, דיברנו על זה שהעין נושלת לפעמים. עין נכון בלאלתר. אבל בסוף קיבלנו... קיבלנו לבסוף את המילה תריסר, שאף אחד לא יקשר אותה עם הארמית תרעסר. Mm -hmm. בעצם, גם זה מוגבל, לא אומרים סתם תריסר. גם צירופים מאוד מאוד מוגבלים. יש לנו גם את חד, חד אופן, חד פעמי, חד אופן לא, חד פעמי, חד נכון? גדיה. חד גדיה, okay. שזה בעצם אחד, יש אחד לצד אחד. חד. איזה תחדיש יש לאקדמיה עם המילה חד, של סינגל. חדשיר, זה אני יודע, איש לא משתמש בזה, אבל... יש, יש קצת, יש? יש קצת <חד> שימוש, שמאי בחדשיר. מה זה מרמז? חוץ מחד שיר, שיר אחד. כן, שזה סינגל. אבל גם חדש. חדש, וגם שיר יפה. שיר חדש, וגם שיר אחד. נחמד, אבל לא תפס. לא תפס. אני רק אעיר שגם בעתיר ועשיר, שימו לב לחילוף בין התו לשין, נכון? עתיר, עשיר, זה חילוף של תו ושין. אותו דבר תלת ושלוש. יש חילופים בין שין לתו... קבועים. כן, זה די גורף, אבל זה נושא לפרק אחר שעסקנו עם דוקטור ביריומבהם, אני חושב, על... כל מיני יצורים וכולי וכו'.